אז לכאורה, ככל הנראה, ייתכן ועל פי פרסומים זרים, בר רפאלי ועדי עזרא שלה אמרו אחד לשני שלום ולא להתראות. כרגע בר נמצאת בלוס אנג'לס ועדי, נכון לעכשיו, הוא קצת פחות מעניין אותנו. אבל האם בכל זאת יש קצה קצהו של סיכוי לקאמבק? היום? לא. ומה עם מחר? מחר אני קמה מוקדם בבוקר, ממש לא. כיוון שבר פסלה סופית את הסיכוי לקאמבק, מה שנותר לנו לבדוק הוא מאיכן יצוץ הבויפרנד הבא שלה. אז ניגשנו לארכיון, בדקנו, מפינו וערכנו רשימה של האקסים של בר, ועלינו על מוטיב מעניין אחד שהיא מחפשת בבן הזוג שלה. החיבה של בר לאנשים עם חשבון בנק שמן תפכה לאחר הפרידה המתוקשרת מהזאב מוול סטריט. בר לא נשארה חייבת וכתבה ריבאונד לא רע משל עצמה בדמותו של זאב מקומי מרצלי הפיתוח. לאחר תקופת התאוששות עם המיליארדר דייוויד פישר, בר החליטה להתעבר קצת בחול, לשמועות על מערכת יחסים עם יורש המיליארדים ג'ובאני טרונצ'טי פרוברה, הציתו את דמיונם של המעריצים בכל רחבי העולם. ופנה אפורי, אה? אחרי שטעמה קצת ממה שיש למטבח האיטלקי להציע, רפאלי חזרה למקורות והציגה התנהלות ישראלית טיפוסית. הטופ מודל הפכה את ברצלונה ליעד מועדף ואת אצטדיון הכדורגל של הבירה הקטלונית לביתה השני. אבל בניגוד לישראלים מן היישוב, ועל פי צהובונים זרים, בר לא שילמה על כרטיס כדי להתפעל מקרוב מהביצועים של מסי, אלא דווקא מאלו שחברו לקבוצה, ג'רארד פיקה, שהוא במקרה גם בעלה של שקירה. הברבור מהרה לפרסם הצהרה שבמקרה הזה, היריחיים דווקא כן משקרות, והחליטה לבדוק אופציות בענפי ספורט אחרים. בתחילת 2013 השיקה רפאלי זוגיות חדשה עם ניחוח מוכר ומצאה למיליונר חדש להעביר איתו את הזמן. את המשבצת מילה הפעם עדי עזרא, איש עסקים בכיר שברזומה שלו מופיעות בין השאר נטלי דדון ומרינה קבישר. שתי דוגמניות בעלות מחנה משותף ברור. עזרא לא זכה לקבל חסינות והתפשר על בלונדינית מקומית אחרת שעונה לשם לירן כהנר. עוד משהו שהמציאו. אחרי כמה חודשים הוא חזר מאי המתים ושוב זכה בבר, אבל בשבוע שעבר היא הבינה שהוא לא זז כמו ג'אגר והזיזה אותו מחייה. אז בר, בשנה הבאה תחליפי קידומת ואולי הגיע הזמן להתבגר? לאחרי לא חסר כסף, אז אולי כדאי לחפש דווקא מישהו שלא מוגדר על ידי חשבון הבנק שלו. נשיא? תרימי טלפון, מה יש לך להפסיד? אולי הוא פנוי? אמנם יש לו חור בארנק, אבל יש לו לב ענק.